טוב, שמנו את זה, וגם היה לי קישוטים. אוי, מצטערת על הרס ברקע. אחות שלי ואמא שלי רואים סדרה. אוקיי, הנה. יש לנו את האמת זה. לא נורא, אני אביא קופסה בגלל שכזה. אמרה דונאטס. אני לא יודעת כזה, אני לא רואה. אני לא רואה כל כך. לא יודעת גו, אני כנראה עוד מלא סקווישים. אבל כמה יש לי? אימא מלא. אבל מאלף. ואולי יש לי פה דונאטס? לא, כאן. אני בטוחה שיש לי דונאטס. הנה! דונאטס. כמובן אני שמה אותו כאן. זה מיקי מאוס. כאילו לא מיקי מאוס. איך אני אסביר את זה? הלו קיטי. טוב, יש כזה שזה לא ממש הלו קיטי. זה לא ממש הלו קיטי, אני לא יודעת אם זה נחשב הלו קיטי. יו, הנה. יו. טוב, זה מה שהכרח. רוצים לעשות איתי סרטון חוץ, כאילו לעשות איתי סרטון שוטפים את הסקווישים. אני ממלאה אותם למעלה, כי אני לא רוצה לשטוף אותם כי הם נקיים כבר, וגם זה הסקווישים היחידים שכבר לא, ביי, לא. אני ממש אוהבת אתכם, ותודה כזה ממש, שכאילו אתם ממש נותחים לי את האושר. בחלק 2, סליחה 3, אנחנו שוטפים את הסקווישים בעזרת השם. ביי. ורגע, אני אראה לכם שזה מדליק אורות. רגע. טוב, אני לא מצליחה כל כך, אני עושה את כל הכוח שלי. אני לא מצליחה כל כך, אבל זה באמת שהדליק לי. אולי תיכנסו לסרטון שלי ותראו לערוץ שלי, תחטטו ואתם תראו. אז בחלק 2 יהיה הדבר היפה הזה. אז לכו לעמוד שלי ותחטטו ביוש. ויש אתכם בבקשה לעקוב. שישאר אתכם עד שזה ייגמר. ביי.